תודה רבה שחזרתם אלינו, שידור חי. נאמרה פה בדיחה בפרסומות. הבדיחה. איתנו שתי נשים מאוד מיוחדות. אמת. עם סיפור מעניין, אני חייב לומר. ומיזם מיוחד, אז זה הזמן להכיר את אורלי כחלון ועדן תורג'מן, שהקימו יחד את טאבו, ארגון שמעניק ייעוץ והדרכה לקידום ארגונים ידידותיים לנשים בגיל המעבר. שלום לשתיכן. גם טאבו, שזה מטריס, זה אומר, לא מדברים על זה. נכון. וגם אתן שתיכן מתחת לגיל המדובר, אז... לכאורה. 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 נכון. כזה או שאת ממש נראית צעירה לגילך. לא, אנחנו דיברנו מקודם. אני לא מכניס את עצמי למלכודות, אני יודע. לא, אמרנו שגיל 40, שזה הגיל של שתינו, לצורך העניין, ויכול להיות גם טרום גיל המעבר. נכון, לגמרי. תסמינים. בעצם אנחנו יודעים היום שטרום גיל המעבר מתחיל בין 2 ל10 שנים מוקדם יותר מגיל המעבר עצמו. שאם נגיד גיל המעבר זה הגיל שבו המחזור החודשי האחרון מסתיים. כלומר, האישה מפסיקה את הביוץ החודשי שלה. שלרוב זה סביב גיל 45? לא. הממוצע בישראל הוא עומד על 51. וואו. אם אנחנו לוקחים 2 עד 10 שנים אחורה, אז כן, נשים בגילי 40 כבר יכולות להתחיל להרגיש תסמינים, למרות שהמחזור החודשי שלהם ירגיש כרגיל, כי בשלב הראשון הוא עוד ממשיך כרגיל, אבל מתחילים כבר להיות תופעות מאחורי הקלעים, תסמינים והשפעות פיזיות ונפשיות. איזה תסמינים ותופעות יש לגיל המעבר? נתחיל מזה, ואז נדבר על איך זה משפיע על עבודה. בשמחה. רוצה? אז תסמינים יש הרבה, יש כ-50 תסמינים שיכולים להופיע בתקופה הזאת. לא כל אישה תחווה את 50 התסמינים, יש תסמינים פיזיים, נפשיים, וגם מורו וגינליים, אז כל אחת יכולה לחוות קצת מהכל. ובעצם איך זה משפיע על מקומות עבודה. היום צריך להבין שיש כמיליון נשים בישראל, בגילי 45 ומעלה, שנמצאות בשוק העבודה. זה מהווה 40% משוק העבודה הנשי, ו18% משוק העבודה הכללי. אותם נשים שהן בגילאים האלה, בשיא הקריירה, נכס לארגון, בשיא הניסיון, עם רשת קשרים ענפה וכו', הן יכולות לחוות במקביל את התסמינים האלה, את ההשפעות האלה, מה שבעצם גורם למחסום, גם לשגשג בחברה, בארגון, במקומות שלהן, וגם להתקדם לתפקידים בכירים. זאת אומרת, מה שאת אומרת, אני אפרוט את זה למעשי היום-יום, נאמר, אישה שהיא כבר בדרג בניהולי ביניים, סמנכ"לות, מנכ"לית, שאולי תחשוש לעמוד מול קהל בארגון, כי היא יכולה לחטוף איזה גל חום פתאום וזה מביך. בדיוק, זה אחד זה מה שאת אומרת. עכשיו, מה עושים עם העניין הזה? כי אתם בעצם מדברות על הנחלת מודעות, למעשה הדרכה אפילו, של מקומות עבודה לעניינים האלה. אז קודם כל, המטרה של טאבו היא לפתוח את השיח. היא לא להתבייש בשלב שהוא שלב מעבר טבעי אצל כל אישה. ולפתוח את השיח, כן, אומר שאם אני יודעת שאני חווה גלי חום, אז ברגע שהארגון יודע שיש דבר כזה, אז גם אני לא אתבייש. ואני אוכל לומר, אני חווה אולי גלי חום, אני צריכה זמן מנוחה, אני לא יכולה אולי להתחיל מוקדם כל כך את שעות הפגישות שלי בבוקר, כי אני לא ישנה טוב בלילה. כלומר, אנחנו רוצים לאפשר שיח פתוח. כן, אם אני לוקחת נושא שאולי פעם הוא היה טאבו, והיום עדיין לפעמים מתביישים לדבר על זה, אבל כן יש יותר פתיחות, זה הווסת. לגמרי. זאת אומרת, פעם לא היו אומרים כלום, והיום כן אפשר לשמוע, אני במחזור, אני פחות... נכון. אני זוכרת שלי היו מחזורים מאוד כבדים, ואני הייתי פשוט נשכבת על השולחנות ביומיים האלה, ולא יכולה לתפקד. והשיח על זה התחיל להיפתח, והתחלתי כאילו כן לשתף שיש לי יומיים של PMS מאוד קשים, ושאני צריכה טיפה התאמות שיכולות להיות קטנות, אבל לעשות לפעמים שינויים משמעותיים עבור אנשים. זה נשמע לי שזה משהו שצריך להגיע מלמעלה למטה. זאת אומרת, המחוקק יידרש לסוגיה, ואם נמצא לנכון, יגיד שאישה, כמו שיש לה, נגיד, שעת הנקה, נכון. או ימי מחלה, אז גם דברים כאלה, בהינתן שרופא, נגיד, אומר שצריך. זה לשם הולך? זה חלק מהכיוון? אלעד, אתה... מתפרץ לקליניקה פתוחה, מה שאני... כן. נכון, אז בבריטניה, שהיא המובילה בתחום, ובכלל במדינות אירופה, כל הסקנדינביות, אוסטרליה וקצת ארצות הברית, מתחילים לחוקק חוקים. בעצם יש גם תו של מדיניות תומכת גיל המעבר בארגונים, שזה יותר תו מטעם הארגונים, אבל גם המחוקק נכנס פה לעניינים, והוא רוצה שכל מעסיק, למשל בבריטניה, כל מעסיק מעל 250 עובדים, יעשה צעדים למען מדיניות תומכת גיל המעבר בתוך מקום העבודה. כן. הנושא עוד צעיר בארץ, אנחנו לא נשקר, אנחנו מגיעים למקומות עבודה ולפעמים מרימים גבה ואומרים מה הקשר של גיל המעבר למקומות עבודה,
ואנחנו נדרשים פה לחינוך שוק, ואנחנו גם פועלים במסלול של שינוי מדיניות עד כמה אתן מרגישות חיבוק ממי שאתן פונות אליהם, או שהרבה פעמים אומרים לכם, לא רלוונטי, ביי? עדיף לא לחבק בעניינים האלה. לרוב באמת מיטו, עניינים, לא, אל תחבקו. חיבוק וירטואלי. כן. עד כמה מרגישים את החיבוק. לרוב התגובות חיוביות, אנשים רוצים לשמוע, בין אם אנחנו נפגשים עם צוותים של נשים או של גברים בארגונים, מעוניינים לשמוע, אבל הנושא באמת עדיין צעיר, כמו שאורלי הסבירה, יש צורך בחינוך שוק. אבל המודעות, אנחנו שמות לב, עולה ועולה, נפתחות מרפאות בקופות חולים, מרפאות גיל המעבר ייעודיות עם יועצים, רופאים יועצים לגיל המעבר, נשים לא עדיין מודעות מספיק, אבל באמת יש תהליך שנעשה בנושא. מה גרם לכם לרצות לעסוק דווקא בזה? שאלה טובה. שאלה טובה. בסוגריים, בת ה-28 בסך הכל. כן. כשהתחלנו, אני הייתי בת 30 ומשהו, עוד יותר לכיוון שנות המוקדמות, שנות ה-20 המוקדמות. עבדנו ביחד במשרד הבריאות. אני הייתי בחופשת לידה, וכשחזרתי, עדן שאלה אותי אם החופשת לידה התנהלה כמו חופשת לידה מהסרטים, בתי קפה, פילאטיס עם הילד וזה, אז אמרתי לה שלא בדיוק. למעשה חוויתי דיכאון אחרי לידה, דיכאון לא פשוט, ועדן גם באותו רגע שיתפה שאימא שלה חווה דיכאון, והם לא יודעים מאיפה זה בא, כי זו תקופה כל כך שמחה של המשפחה, ומה פתאום עכשיו דיכאון? לימים עשינו תוכנית יזמות בנושא גיל המעבר, ששם באחד המפגשים הראשונים, המרצה שהגיע אמר, חרדה ודיכאון ושינויים במצב רוח זה אחד התסמינים הכי נפוצים. וזה קצת השלים לנו את המעגל לגבי אמא של עדן, והחלטנו שאנחנו לא יכולות להשאיר את זה אצלנו, שכמו שיודעים שיש דיכאון אחרי לידה ויש מענה ויש מרפאות שתומכות, אז אנחנו גם רוצות שהפער הזה ייסגר ויתמכו גם בנשים. במקרה שעניינו בבית, מי מצופותינו או צופינו, איך אפשר ליצור איתכם קשר להגיע לשיחה? אנחנו מופיעים לשיחת טלפון. לא, לשיחה, אז אנחנו מופיעים בכל הרשתות. פגישה בוועד כזה או אחר? לינקדין. טבו גיל המעבר. טבו גיל המעבר, אינסטגרם, פייסבוק. יפה מאוד, אורלי ועדן. תודה רבה לשתיכם. תודה רבה לכם. מכאן לענייני השעה.